אז הגענו לנקודה השנייה שלנו, למשפחת בנימיני, האמא סלית, בן שלה גם נמצא בחזית ונלחם. הבאנו לערכה של מגה ספורט, יחד עם רדיו לב המדינה המדהימים. ננסה קצת לענות לחיוך. עכשיו אתה רחוק אז רק תשמור על עצמך, כי אני לא יודע איך אתה עכשיו ומה איתך. ואמא מתקשרת רק לשמוע לשלומך, אז רק תבוא ילד, תישאר עוד קצת, הלב מלא געגועים, שתחזור נהיה שלמים. אני צריכה לפרוק. בדיוק. האמת שספורט זה מאוד... תודה רבה למגה ספורט, תודה לרדיו הנהדר שלנו. תודה. תודה לך, שיר מהמם, באמת שהמילים מרגשות ומתאימות. שום דבר פה לא מובן מאליו, והערכה אין סופית, באמת לכולם, למגה ספורט ולרדיו ל-90.